פרק י"ח. ויקהלו כל עדת בני ישראל שילה, וישכינו שם את אוהל מועד, והארץ נכבשה לפניהם. ויוותרו בבני ישראל, אשר לא חלקו את נחלתם, שבעה שבטים. ויאמר יהושע אל בני ישראל, עד ענה אתם מתרפים לבוא לרשת את הארץ אשר נתן לכם אדוני אלוהי אבותיכם? הבו לכם שלושה אנשים לשבת ואשלחם ויקומו ויתהלכו בארץ ויכתבו אותה לפי נחלתם ויבואו אליי. והתחלקו אותה לשבעה חלקים. יהודה יעמוד על גבולו מן נגב, ובית יוסף יעמדו על גבולם מצפון. ואתם תכתבו את הארץ שבעה חלקים, והבאתם אלי הנה, ויריתי לכם גורל פה לפני אדוני אלוהינו. כי אין חלק ללוויים בקרבכם, כי כהונת אדוני נחלתו, וגד וראובן וחצי שבט המנשה לקחו נחלתם מעבר לירדן מזרחה אשר נתן להם משה עבד אדוני. ויקומו האנשים וילכו, ויצב יהושע את ההולכים לכתוב את הארץ לאמור, לכו והתהלכו בארץ וכתבו אותה ושובו אליי, ופה אשליך לכם גורל לפני אדוני בשילה. וילכו האנשים ויעברו בארץ, ויכתבוה לערים לשבעה חלקים על ספר, ויבואו אל יהושע אל המחנה שילה. וישלך להם יהושע גורל בשילה לפני אדוני, ויחלק שם יהושע את הארץ לבני ישראל כמחלקותם. ויעל גורל מטה ונבי בנימין למשפחותם, ויצא גבול גורלם בין בני יהודה ובין בני יוסף. ויהי להם הגבול לפעת צפונה מן הירדן, ועלה הגבול אל כתף יריחו מצפון, ועלה בהר ימה, והיו תוצאותיו מדברה בית אבן. ועבר משם הגבול לוזה, אל כתף לוזה נגבה, היא בית אל, וירד הגבול עטרות אדר על ההר, אשר מן נגב לבית חורון תחתון. ותאר הגבול, ונסב לפעת ים נגבה, מן ההר אשר על פני בית חורון נגבה, והיו תוצאותיו אל קריית בעל, היא קריית יערים, עיר בני יהודה, זאת פאת ים. ופאת נגבה מקצה קריית יערים, ויצא הגבול ימה, ויצא אל מעיין מנפתוח, וירד הגבול אל קצה ההר, אשר על פני גי ונהינום, אשר בעמק רפאים צפונה, וירד גי הינום אל כתף היבוסי נגבה, וירד עין רוגל. ותאר מצפון, ויצא עין שמש, ויצא אל גלילות, אשר נוכח מעלה אדומים, וירד אבן בוהן בן ראובן, ועבר אל כתף מול הערבה צפונה, וירד הערבתה, ועבר הגבול אל כתף בית חוגלה צפונה, והיו תוצאותיו הגבול אל לשון ים המלח צפונה, אל קצה הירדן נגבה, זה גבול נגב. והירדן יגבול אותו לפעת קדמה, זאת נחלת בני בנימין לגבולותיה סביב למשפחותם. והיו הערים למטה בני בנימין למשפחותיהם, יריחו ובית חוגלה ועמק קציץ, ובית הערבה וצמריים ובית אל, והעבים והפרה ועופרה, וכפר העמוני והעופני וגבע, ערים שתים עשרה וחצריהן, גבעון והרמה ובארות,
והמצפה והכפירה והמוצא, ורקם וירפאל ותרעלה, וצלע האלף והיבוסי היא ירושלים, גבעת קריית, ערים 14 וחצריהן, זאת נחלת בני בנימין למשפחותם.